שלום לכולם, מודים לשמחה לכל התלמידים, הרבנים, לראשי הישיבות, לכל הציבור שמשתתף. ככה ברכה מכאן, אתם רואים את השמיים החשוכים של תל אביב, מעליי, אפשר לראות קצת. אז ברכה מעיר והם בישראל, מתל אביב. בתוך, ככה, עלה בדעתי, בתוך המרחב המוצק שאנחנו יושבים בו, מלא בתים, אנחנו מוקפים בבתים, בתים, בתים, לדבר קצת על המובן של בית. סוכה מזמינה אותנו דווקא באופן הנגטיבי, דרך היציאה מהבית, לחשוב על המובן של בית, מה זה בית, מהו בית. אז קצת מחשבות על זה דרך דברי חז"ל, מעט בהלכה, מעט בפשוטו של מקרא, על בית ועל האתגר של הסוכה. כלומר, אם אפשר לומר שהסוכה, נגיד, צודקת, צריכה לגרום לנו לחשוב על המשמעות של התופעה של הבית בחיים שלנו, להביט עליה ממקום אחר, מה בעצם היא מבקשת, למה היא מזמינה אותה. אז ככה נלווה את הדברים במקורות, אני ככה ראיתי ש... לא הוא עלה דף מקורות, אז גם אני מסתכל, פנים אחד של השני, פנים של... מסתכל אחד על השני, ונזכיר את המקורות בעל פה, לא מקורות מסובכים, וביחד ננסה ללמוד אותם. כבר בדף בית עמוד א', שהגמרא דנה בשאלת גובה הסוכה, מחלוקת חכמים ורבי יהודה, משנה ראשונה במסכת סוכה, אם צריך להיות עד 20 אמה ויותר מ-20 אמה פסול, חכמים או... מעל 20 אמה, אז כבר שם רבא ואביי מכניסים לתוך השפה של מסכת סוכה, זה מערכת מושגית, קטגוריות שלא נמצאות במשנה, אבל הן הופכות להיות מאוד מאוד משמעותיות, זה קטגוריות של קבע וערי. רבא אומר, מניין שסוכה מעל 20 אמה לשיטת חכמים פסולה היא, כתוב בסוכות, ישבו שבעת ימים, אמרה תורה, כך דברי רבא, כל שבעת הימים צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. ככה הוא קורא, בסוכות ישבו שבעת ימים, המילה בסוכות אומרת לו, ככה הוא מבין, כנראה המשמעות, אותו ההוראה של המילה סוכה. מהי סוכה? סוכה היא דירת ארעי, ככה הוא מבין. אם כך, המשמעות היא שאדם צריך לצאת מבית הקבע שלו ולשבת בדירת ארעי, זאת ההוראה של המילה. וכיוון שכך, המבנה הפיזי, המבנה שאותו אנחנו בנים לשם הסוכה, צריך לשקף מבחינת איכויותיו, תכונותיו, תכונות של הרי. וככה הוא מבאר, עד 20 אמה אדם עושה דירתו דירת הרי, למעלה מ-20 אמה אין אדם עושה דירתו דירת הרי, אלא דירת קבע. הממדים של המבנה, אולי גם החומרים שצריך להשתמש בהם, הקונסטרוקציה וכו', מאפיינים מעל 20 אמה מבנה קבע ולא מבנה הרי. רבא אומר, זה מנוגד לדרישת התורה. עכשיו, איפה זה כתוב בתורה? בתורה בסך הכל כתוב, בסוכות ישבו שבעת ימים, אבל הוא מבין שהמילה סוכה מסמנת את דירת הארעי, את תופעת הארעי שמסומנת דרך הדירה, כלומר, דרך המקום שבו אנחנו גרים. לכן זה לא יכול להיות מעל 20 אמה. אביי יתמה, שואל את רבא, אלא מעתה עשה מחיצות של ברזל, וסיכך על גבה נחינה מדלו הווי סוכה. איפה שמענו? שיש הגבלה כזאת, הסתייגות כזאת בהלכה, שאי אפשר לבנות מחיצות של ברזל, אתה יכול לעשות סוכה גם מחיצת קבע. אפשר לומר, כמו שחלק מהפרשים אומרים, זה לא תלוי בכלל במחיצות, זה תלוי בסכך, יהיה הסכך הרי, כלומר עשוי דבר שגידולו בקרקע, לא סותם את השמיים, עומד בתנאים, מה זה משנה? כן, אומר לו רבא, לא כך, הוא אחי כאמין הלך, עד כף אמה, אדם עושה דירתו דירת הרי, כי אביד לי דירת קבע נמי נפיק. כלומר, גם אם בפועל, דה פקטו, החומרים הם חומרי קבע, המבנה, הקונסטרוקציה היא קונסטרוקציה של קבע, אבל אם האיכויות היסודיות, הגודל של המבנה, לפי רבא, משקף תכונות של ארעי, אנשים בונים ככה, גם ארעי זה בסדר, אבל למעלה מכף אמה, אין אדם בדרך כלל עושה דירתו, אלא דירת קבע. והבעיה לא משיב, נראה שהוא מקבל את הדברים. כאן, כבר בדף בית עמוד א', הגמרא, הבעיה ורבא, שותלים בדעתנו, מערכת מושגית של קבע והרי, שתהפוך להיות מאוד מאוד משמעותית, כאמור, היא לא משמשת במשנה. במשנה אנחנו לא מוצאים התבטאות מפורשת כזאת, שסוכה צריכה להיות דווקא דירת הרי ולא דירת קבע, אבל רבא הבין שזאת דרישתה של התורה בבסיס, כלומר, התורה אומרת לבנות סוכה,
היא מבקשת שזו תהיה דירת הרי. עד כדי כך הדברים האלה השפיעו, שאביי עצמו, שבדף בית עמוד א', הוא תוקף את רבה, לוקח אחר כך סדרה ארוכה מאוד של מחלוקות תנאים, ומשתמש בקטגוריה של קבע והרי, כדי להסביר את כל הסדרה הזאת, כולה הסבר אחד רוחבי, הסבר לרוחב. ככה אומר אביי, רבי ורבי יושיע, בזין עמוד ב', רבי יהודה ורבי שמעון וגמליאל ובית שמאי ורבי אליעזר ואחרים, כולו סביר עליהו סוכה דירת קבע באינן. אומר, כל התנאים האלה שנחלקו במחלקות שונות ומשונות, כולנו, כמעט כולנו, כמעט אולי חוץ מאחת, לגבי אופיו של המבנה, כולם בעצם נחלקו בשאלה האם סוכה צריכה להיות דירת קבע, או סוכה צריכה להיות דירת ארעי. והוא מדגים, למשל רבי שאומר, כל סוכה שאין בה דלת אמות על דלת אמות פסולה, כלומר הוא דורש שסוכה תהיה לפחות דלת אמות כשני מטר על שני מטר, זאת אומרת, צריכה להיות סוכה גדולה, זה משקף דרישה של מבנה קבע. מי שאומר סוכה שבע על שבע, כן, הוא, ברור שהוא לא, לא, לא יכול לחשוב במונחים של, במונחים של קבע, אלא במונחים של ארעי. וכן המחלוקת במשנה הראשונה, וכן מספר הדפנות, ממשיך ומונה, האם צריך ג' או דפנות, או שתי דפנות, וכן כל המשניות והברייתות, שבהן נשאלה שאלה, כשאדם עושה סוכה ניידת, באופן טבעי, סוכה ניידת בראש הספינה, בראש, או בבונה, בראש האילן, או בראש העגלה, כל השאלות הללו, כולם מתקשרות לדעתו של אביי, לשאלה אחת יסודית, שבה נחלקו תנאים, האם סוכה דירת קבע בעינן, או סוכה דירת ארעי בעינן. כמו שאירו חלק מהראשונים, הסדרה הזאת שאביי מונה, הוא כנראה מונה אותה כדי לאפיין, את השיטה שאנחנו לא פוסקים כמותה להלכה, היינו להלכה, אנחנו חושבים שסוכה צריכה להיות דירת ארעי, אבל כדי שנדע בתוך שיטות התנאים איזה דירות, מי חושב שסוכה היא דירת קבע, ונוכל לדעת שלא כך הלכה, אז אביי משייך את כולם לאותה קטגוריה, הקטגוריה של סוכה כדירת קבע. עכשיו, גם זה יש יוצא מן הכלל, תוספות מאיר שיכול להיות שבשני מקומות, כבליעזר וכולי, או יכול להיות שבית שמאי, אנחנו כן פוסקים, למרות שזה ממויין כסוכה דירת קבע, ושלא כל המחלוקות להיות לגמרי, כמו שהבאי מציע את זה אחת בשנייה, הדברים הם טיפה מסובכים בתוך הסוגיה, אבל אנחנו נעזר כרגע בקטגוריה. בכל אופן, ברור להבאי, וכנראה ברור גם לרבה, שניהם ביחד, דאמרי תרוויו, שבעצם שאלה יסודית שמוליכה את מסכת סוכה, לפחות החלק שעוסק בסוכה, במבנה הסוכה, היא השאלה האם סוכה צריכה להיות דירת קבע, או דירת ארעי. לדעת רבה, המילה סוכה מסמנת ארעי, היא מסמנת תופעת הארעי, והארעי צריך להשתקף באיכויות של המבנה, בתכונות של המבנה. ככה רבה מבין, וככה אביי ממשיך לפי דרכו וקורא את משנת התנאים. זה בחלק הראשון של מסכת סוכה, בפרק הראשון. מצד שני, אנחנו מוצאים מאוחר יותר שהמשנה משתמשת, המשנה והברייתא משתמשת במונחים האלה, אבל לכאורה בכוונה אחרת. כן, אולי באופן אפילו שיכול להיראות מהבת ראשון מנוגד. משנה בדף כ"ח עמוד ב', אומרת, משנה מפורסמת, כל שבעת הימים, אדם עושה סוכתו קבע וביתו ארעי. ואחר כך הברייתא מיד בגמרא, שמובאת שמה, אומרת, כל שבעת הימים עושה אדם סוכתו קבע וביתו ארעי, וגם הברייתא אומרת, כיצד עושים את זה? היו לו כלים נעים, מעלם לסוכה, מצאות נאות, מעלם לסוכה, אוכל ושותה, הוא מטייל בסוכה, היינו, שצריך אדם לנהוג בשבעת הימים בסוכה מנה קבע, כאילו זה ביתו. הוא צריך לחוות חוויית קבע. יכול לשואל לשאול, והרי הרגע אמרנו, וכך אנחנו פוסקים להלכה, אביי ורבא דאמרי תרוויו, סוכה דירת ארעי בעינן, ולא דירת קבע. ואם דירת ארעי, אולי היה צריך לומר אחרת. כשאנחנו יוצאים לטיול, וישנים באיזה לינת שטח וכולי, אנחנו לא שמים שם קרים וקסטות נאות, ואנחנו לא הופכים את המבנה למבנה קבע, אלא אנחנו שמים שק שינה, ושמים כמה, אני יודע, כלים זמניים, כן, שמיועדים דווקא למצב של ארעי ולא למצב של קבע. ואם התורה אמרה בסוכות ישבו שבעת ימים, צוותה אותנו שהסוכה היא מגורי ארעי, אז האם לא ככה היה צריך להיות שאדם יוצא לסוכה, שישן על הרצפה, שישתמש בכלים זמניים, שיקח דווקא שולחן מתקפל ולא שולחן קבוע, שלא ישים שם ספות. יש משהו בהוראה הזאת שנראה מנוגד. כמובן, בלמדנות מיד אפשר לתרץ, אפשר לומר שהבאי ורבא דיברו בדין הסוכה, הדין בחפצה של הסוכה,
והמשנה והברייתא כאן דיברו בדין הגברא, כלומר, באופן שבו אדם צריך לנהוג, ואפילו אפשר לומר שבעצם מה שהמשנה והברייתא רוצה לעשות, זה שאדם בשבעת הימים יחווה את הסוכה, שהיא דירת הרי, כלומר, הסוכה כמבנה הרי, באופן, בחוויה של קבע, כלומר, שהוא לגמרי יהיה שם, שהוא לא רק יצא לשם מדי פעם, שהוא יהיה שם עד הסוף, והוא יחווה את חוויית הרי כחוויה טוטלית, ואז כאילו הדברים יכולים להתאחד. ובכל זאת, זה לא נוח עד הסוף. כלומר, יכול להיות שאם המחשבה של הרי הייתה נמשכת עד הסוף, אז כמו שאמרתי, ראוי היה שגם מציאותו של האדם, הגברא נוהג בסוכה, בתוך הסוכה צריך שיהיה לה אופי הראי, אופי של הרי, חוויית הרי, אם אכן היא צריכה לשקף חוויית הרי. האם באמת שתי האמירות הללו, כלומר, אביי ורבא בפרק א', עם כל התנאים שאימם, שאומרים סוכה דירת הרי בעינן, ולכן יכולה להיות גם סוכה קטנה מאוד, וגם סוכה בראש הגלה, וגם סוכה בראש אילן, וגם מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, לפי שתי דעות, אם זה מחלוקת לגבי המידות, או לגבי צורת הישיבה, ועוד ועוד מחלוקות שהוזכרו שם, כל אלה משקפים את העמדה שסוכה, כמו שרבא מפרש, משמעותה חוויית הרי בדירת הרי, וכאן יש אולי קול אחר, צליל אחר. אומר, אפשר לתרץ, לא שלא ניתן לתרץ. אבל אני רוצה לשאול את השאלה בעומקה, ולנסות לחשוב על עומק השאלה ועומק הדרישה. לפני שנתחיל לברר, אני רוצה טיפה לשוטט עם המחשבה הזאת בפסוקים, נתחיל לברר אולי מה השורש של השאלה שנשאלת כאן, אני רוצה להזכיר ברייתא המפתיעה, כן, שנמצאת בגמרא סוכה למדווה ועמוד ב', שאנחנו לא פוסקים כשיטה הזאת להלכה, ואני רוצה להעלות את השיטה להלכה. רבי יהודה, פתחנו ברבי יהודה, שאביי ממיין אותו לבעלי הדעה שסוכה דירת קבע בעינן, כי הרי הוא דורש דירה שסוכה מעל 20 אמה, מאירי אפילו אומר חובה, זה דבר משונה קצת, אבל אומר, אם סוכה דירת קבע בעינן, צריך להיות מעל 20 אמה, הוא לומד את זה מאולם ומחל בהתחלה וכו'. אבל בוא נגיד לפי השיטה המקובלת, שאפשר לבנות סוכה מעל 20 אמה. רבי יהודה אומר דבר מעניין, בתניה בסוכות ישבו סוכה של כל דבר, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, אין סוכה נוהגת אלא בדלת מינים שבלולב. והוא לומד בקל וחומר, שקשור לדברים שהרב ויצמן דיבר עליהם, כן, הלימוד שגמרא לומד במקום אחר, לפני כן היא לומדת שסוכה חייבים יומם ולילה, והוא לומד קל וחומר, כן, והדין נותן. מה לולב שאין נוהג בלילות כבימים, אינו נוהג אלא בארבעה מינים, סוכה שנוהגת בלילות כבימים, אינו דין שלא תהא אלא בארבעה מינים. חכמים משיבים מה שמשיבים, שהדין הזה יוצא סופו להקל, ודין כזה איננו דין. אבל הלימוד הזה הוא באמת לימוד משונה, זה קל וחומר מאוד משונה, מה היא שייך? כאילו היינו יכולים לעשות קל וחומר כזה, להגיע למסקנות מאוד משונות לגבי הרבה מצוות. מה שייך זה לזה? הרי סוכה, אם מבנה, התורה אמרה לעשות דירת הרי, לא הצביעה על חומרים מסוימים. ארבעת המינים במהותם לכאורה, מדובר במינים מסוימים שאדם מביא משפעה של ארץ ישראל, התורה הגדירה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, הוא מביא ושמח לפני השם במינים האלה, מוליך, הוא מביא וכולי, מנענע אותה, עושה בהם עבודה לפני השם, מתוך משהו מביא ממתנת הארץ. מה זה קשור לסוכה? כן? למה לקשר בין זה לבין זה? הרי לשתי מצוות נפרדות, ואיזה קל וחומר זה, שסוכה היא נוהגת לילות וימים, וזה נורא רק ימים, אז אם החמרנו בלולב בארבעת המינים, שצריך דווקא מינים מסוימים, אז גם בסוכה מינים מסוימים. מינים, מן דחר שמי בסוכה, מי דיבר על מינים? מה, נתחיל ללמוד על מידות מלולב על סוכה, או אני יודע, דברים אחרים שנאמרו, זה באמת נראה ממבט ראשון, לגמרי לא קשור. בכל אופן, זו שיטת רבי יהודה, כמובן איננו פוסקים כך להלכה. מי שזוכר את הפסוקים בנחמיה, כן, שאומר להם שם, בפרק ח' אם אני זוכר נכון, אומר להם שם, תצאו ותיקחו, והוא מזכיר ענף, גם ענף עצבות, הדס וכו', וכפות תמרים, אומר, ותבנו בהם סוכות, כן, שככה נאמר להם שם, תחגו את חג הסוכות, אז הראשונים פה התלבטו אם זה מתאים לשיטת רבי יהודה, דווקא סותר את שיטת רבי יהודה, כי נזכרו שם גם עצי שמן, עצי זית, בכל אופן גם שם יש איזו הדהוד של מחשבה, שארבעת המינים וסוכה קשורים יותר אחד לשני, ממה שאנחנו חושבים. טוב, בינתיים זה נראה לא קשור לשאלה של קבע והרי, אבל אני חשבתי, ככה הרהרתי לקראת המפגש היום, יכול להיות שיש קשר, יכול להיות שיש קשר פנימי יותר עמוק, ממה שנראה ממבט ראשון. ואני רוצה בשביל לחשוב על הקשר הזה, לעיין מעט בפסוקים, הפסוקים המפורסמים, ויקרא פרק אף ג',
כן, הפסוקים שם, הזכיר, אפשר לפתוח תנ"ך, מי שרוצה, הזכיר את הפסוקים. הפסוקים שם, ויקרא כ"ג ג', את הפסוקים היסודיים, שכתובים על חג הסוכות, לפחות על מצוות חג הסוכות, נזכיר לכולם, יש פסוקים בשמות כ"ג ג' ושמות ל"ד, ויש בדברים ט"ז, שם חג הסוכות נזכר יותר כחג הסיף, יש בו מצוות שמחה, בדברים אמנם מכונה חג הסוכות, אבל הוא בעיקר הסיף, פה ספחה מגורנך ומקווך, ולא פה ולא פה, לא בדברים ולא בשמות, נזכרות המצוות. רק בויקרא כ"ג, בפרשת המועדות הידועה, שקראנו ביום טוב, נזכרות המצוות, ארבעת המינים וסוכות. אבל יש שם, אם אתם זוכרים את זה בראש, יש שם בעצם שתי פרשיות של חג הסוכות. פרשייה הראשונה, כתוב בה באופן דומה כמעט לכל החגים האחרים מקראי קודש, חג הסוכות, שבעת ימים להשם, ביום הראשון מקרא קודש, ביום השמיני מקרא קודש, וזהו. אחר כך התורה מסכמת, אלה מועדי שם מקראי קודש, אשר תקראו אותם מקראי קודש להקריא בשאלה השם, ואז היא חוזרת לדבר על חג הסוכות, והיא אומרת דברים מאוד מפתיעים, אך ב-15 יום לחודש השביעי, נצטט, באוספכם את תבואת הארץ, תחוגו את חג אדוני שבעת ימים, ביום הראשון שבתון, וביום השמיני שבתון. ראשית, היא נותנת הגדרה אחרת לחג, היא לא קוראת לו מקרא קודש, היא קוראת לו שבתון. כן? משתמשת במונח שבתון. תכף אני אחזור לזה, זה רווח צדדי של השיעור, נגיד את זה בסוגריים, אבל נזכיר שמפרשים, גם כבר בחזל, רש"י, רמב"ן, חזל, הפירוש המקובל, יום הראשון שבתון, ביום השמיני שבתון, ששבתון זה צורה מוקטנת של שביתה, של שבת, והכוונה שיום טוב נוהגים בו שביתה, אבל לא כמו בשבת. כן, זו הדרך הרגילה. ציווי לשבות, יום שיש בו שביתה, אבל שביתה מוקטנת, כן? העון שבסוף השבת הוא מעין הקטנה, כמו שיש צורות כאלה בלשון. תכף נציע פירוש אחר למונח שבתון, אבל נמשיך לקרוא. ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים, וענף עץ אבות, ערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. שים לב, ולקחתם לכם ארבעת המינים, ושמחתם לפני השם אלוהיכם שבעת ימים. פסוק מקשר את ארבעת המינים, למצוות שמחה, כאילו כמעט כתוב שהתוכן הפנימי, אפשר להגיד הקיום, בלשון למדנית, הקיום של ארבעת המינים זה שמחה. מעשה המצווה זה ארבעת המינים. הקיום זה לשמוח לפני השם. יש להבין מה כתוב כאן, איך בדיוק ארבעת המינים הם ביטוי של שמחה לפני השם. אני מבין, שמחה בבשר ויין, אכילה, שירה, קודים וכולי. מה היחס בין ארבעת המינים שמצוותם לקחת ולנענע אותם, כן? ליטול אותם, לנענע דאורייתא דרבנן, לבין שמחה. איך זה קשור לשמחה? ונראה שזה ממש מה שהפסוק אומר, שהקיום בארבעת המינים זה לשמוח לפני השם שבעת ימים. טוב. עכשיו הפסוק ממשיך. וחגותם אותו, חג לאדוני שבעת ימים בשנה, חוקת עולם הדורותיכם, בחודש השביעי, תחוגו אותו. זה גם פסוק שארוך, אבל מה כתוב שם? וחגותם אותו, חג להשם שבעת ימים בשנה, בחודש שהיא תחוג אותו, מה חידש הפסוק הזה? מה לא ידענו לפני כן שהפסוק הזה אומר? עכשיו כתוב, בסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, כאן מתחדשת במפורש מצוות סוכה. עד עכשיו לא שמענו, צריך לשבת בסוכה, כמובן ארבעת המינים לפני כן, בסוכות תשבו שבעת ימים, יש גם הסבר, או תכלית, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, והוציאי אותם מארץ מצרים. וכבר הקשינו, הרבה פעמים תלמידי יודעים, מכירים את זה, יודעים את זה שהרבה פעמים הקשינו, ההסבר הזה הוא לא מובן לחלוטין, משני טעמים שמתחברים אחד לשני, ששתי קושיות רציניות מאוד, מה שהתורה אומרת. אחד, כאשר אנחנו רוצים לזכור משהו, אנחנו מניחים שהמאורע ידוע מעצמו. כלומר, הוא תופס מקום, חשיבות, בזיכרון הקולקטיבי, כבר כולם יודעים עליו. ואז אומרים, טוב, בואו נזכור את מה שכבר הראה. אבל האם מישהו מכם שמע אי פעם שעם ישראל ישב בסוכות לפני הפסוק הזה? הפעם הראשונה שבו אנחנו שומעים שעם ישראל יושב בסוכות, זה בפסוק שבו כתוב שצריך לזכור שישבנו בסוכות כשיצאנו ממצרים. אז איך יכול להיות שהמצווה קודמת לזיכרון עצמו, לעובדה עצמה? כן, זה דבר משונה. הדבר השני שהוא קשור בראשון, הוא כנראה גם הסבר שלו, קושייה השנייה. הרי הרבה דברים קרו ביציאת מצרים. המון דברים, כן, מהם חשובים יותר, חשובים פחות, מהם פרוזאים, מהם בנאליים, כן, הרבה דברים קרו. זה שצריך לאכול מצה, מפני שמצה זה קשור באופן מהותי,
לתופעה של יציאת מצרים, לחיפזון, ללא הספיקו, לגאולה שהופיע פתע פתאום, תרוד עוד אל אילה וכו', או דברים אחרים שנזכרים קשר, בחור, כן, מצוות הבחור, קשור באופן מהותי ליציאת מצרים. אבל זה שישבו בסוכות, בוודאי, נוודים יושבים בסוכות, נו, אז מה? למה זה חשוב? איזה חשיבות יש לזה? למה זה מהווה באופן מהותי חלק מהזיכרון של יציאת מצרים? אז אתם יודעים, ברור שכל מי שאני שואל את השאלה, מיד עולה בדעתו. עכשיו, כל השומעים, אני בטוח 100% מהשומעים, ובדעתו, טוב, אתה שואל שאלה, אבל יש לזה כבר תשובה. רב אליעזר חשב על זה לפניך, הוא אמר, י"א עמוד ב' במסכת סוכה, שסוכות הם ענני כבוד. אבל קודם כל אפשר להבין למה רב אליעזר אמר את זה. כן? רב אליעזר כנראה התקשה בקושיות הללו. ותרץ, בהכרח זה חייב להיות א' מאורה שמסופר עליו קודם, אחרת לא יכול שהתורה תצווה על זה, וב' מאורה חשוב בעל משמעות מרכזית ליציאת מצרים. וההגדרה שלו שסוכות הם ענני כבוד עם המשמעות ההלכתיות שלה, כידוע, היא הגדרה שעונה לשני האתגרים האלה. כלומר, באמת כתוב הרבה פעמים שהיו ענני כבוד, והשם הולך לפניהם בעמוד ענן, ויראה כבוד השם אל כל העם, וכבוד השם מלא את המשכן, ויחס ענייתו אל מועד, וכו' וכו'. בהרבה מקומות כתוב כך, זה באמת מאורע שאנחנו יודעים שהוא כתוב לפני כן, והוא גם מרכזי, כלומר הוא מבטא את נוכחות השכינה במחנה ישראל. מובן, כן, ענייני כבוד יפה. אבל בואו נחשוב לרגע, נחזור לגמרא, כאילו, אני רוצה לחשוב על זה. הרי רבא אמר לנו, סוכה דירת ארעי בעינן. אביי אמר, דירת ארעי בעינן. יש הרבה תנאים שחושבים אחרת, אבל כך להלכה, סוכה דירת ארעי בעינן. מה הקשר בין ההגדרה שסוכה בסוכות ישבו שבעת ימים דירת ארעי, לבין זה שרב אליעזר אומר סוכות עיני כבוד? האם באמת יכול להיות קשר? אפשר להגיד, לא, אין קשר. הם סוברים כרבי עקיבא. אביי לא הזכיר את המחלוקת הזאת. כן, היא מחלוקת לא להלכה. כן, מחלוקת במחשבה, מחלוקת במהות של העניין. אפשר להגיד, סוברים כרבי עקיבא, שסוכות ממש עשה להם, כן? מדובר על סוכות, סוכות ממשיות. בכל זאת צריך להבין מה היחס בין זה לבין זה, מה היחס בין, כן? דירת ארעי, ענני כבוד, זאת, זה, אולי באמת אלה שתי תפיסות שונות לחלוטין. ומי שאומר ענני כבוד בכלל לא חושב במונחים של ארעי. אבל נשים לב, זה לא רק שענני כבוד הם לא ארעי, כאילו, אלא זה גם שתי שפות אחרות. לומר שסוכה דירת ארעי בעינן, זה להצביע על כך שהאיכות העיקרית של הסוכה קשורה בחוויה הממשית, הקיומית, שאדם חווה שהוא יושב בסוכה, שהוא יוצא למרחב של ארעי, חוויית ארעי. ולומר שסוכה היא ענני כבוד, זה להצביע על המשמעות הדתית, הרוחנית, המטאפיזית שלה. זה לומר, הסוכה היא להיות בציל הדממנות, כלשון הזוהר. הסוכה היא זה להיות בקרבת אלוקים, בקרבת השכינה. אלה שתי שפות שונות לחלוטין. האם סוכה מתפקדת בזירה הקיומית של חוויית האדם הממשית, והיא לוקחת אותנו לאיזו חוויה אחרת, שונה, שאמורה לספר משהו על החיים, תכף נחשוב על זה קצת יותר, או שסוכה היא סוג של עמדה דתית, עמידה דתית של האדם, התקרבות לשם יתברך, עמידה לפניו באיזשהו אופן, והסוכה היא סמל לזה, כדעת רבי עזר. זה בכלל שני מישורים אחרים, שפות אחרות, שפות שממש לא נפגשות אחת עם השנייה. נשאל עוד שאלה, ואז מקוצר הזמן נקדם את הדברים למחשבה, כאילו נתן להם איזה משמעות עוד שאפשר לצרף עוד הרבה דברים. השאלה נוספת, שנשים לב, זה כאילו עובדה מאוד פשוטה, אבל נשים אליה לב ביחד, כל החגים כולם, בכל חג יש לו מצווה אחת. תחשבו רגע, כן? בפסח מצה, כן? חמץ ומצה. כן, זהו. אין יותר. קורבן פסח זה שייך ליהודה לד, זה לא חלק מחג המצות, וגם קורבן פסח, אכילת מצה זה חלק ממנו. זה סיפור אחד. בשבועות אין אפילו מצווה אחת מפורשת. בראש השנה יום תרועה יהיה לכם, שון התורה, ביום הכיפורים, והיא ניתם את נפשותיכם. כן? זהו. יש מצווה אחת. לא יותר ממצווה אחת. כל חג, עכשיו באמת הסתכלו במדבר, כ"ח, כ"ט, בשעת הקורבנות בכותרת, תמיד יש אחד, אחד, אחד. מגיעים לחג הסוכות שתי מצוות. ארבעת המינים וסוכה. מה הקשר ביניהם? מה שתי המצוות, איך הן משוחחות ביניהם? מה קורה כאן? למה פתאום התורה מכניס? טוב, אפשר להגיד, ארבעת המינים, אפשר לספר סיפורים ולהסביר הסברים וכו'. בסוכה אפשר להסביר הסברים וכו'. אבל איך שתי המצוות האלה מצטרפות אחת לשנייה? עכשיו, ברור שזה מהדהד את רבי יהודה, כן, שאמרנו קודם, רבי יהודה אומר, יש פה סיפור אחד, סוכה צריכה להיות מארבעת המינים, זה צריך להיות קשור באיזשהו אופן. מנהג חסידי, כן, שנוטלים את ארבעת המינים בסוכה דווקא, כן, מקפידים איתו בסוכה, זה מחבר ביניהם. אבל אני באופן מהותי, וגם פשטי, כן, לפי פשוטו של מקרא, מה זה אומר?
מה הקשר בין שתי המצוות האלה? מה זיקה ביניהם? יש כאן שני רעיונות. רעיון אחד זה ארבעת המינים, בהוספכם את תבואת הארץ, להביא משהו מארץ ישראל, הקודש ברוך הוא, ורעיון שני זה לזכור את יציאת מצרים. סתם במקרה, כאילו שני רעיונות. מה הקשר ביניהם? אז מתוך כל השאלות הללו, אנסה להציע איזה מחשבה. אני אזכיר בעל פה, שוב, מקוצר הזמן, יש דברים יפים של הרב קוק, שהוא עוסק בהגדרות של מצוות, שהוא אומר, כן, יש הרבה מצוות שהן חובות הגוף, ויש מצוות שהן חובת הארץ. כן, ככה נותן מהגדרה של קטגוריות. זה ברור, יש מצוות שהן חובת הארץ, מצוות התלויות בארץ, הן קשורות לזה שלאדם יש קרקע, בארץ ישראל וכולי, ויש מצוות שהן חובת הגוף, תפילין אין להם קשר לארץ. ארבעת המינים, לאיזה קטגוריה הם שייכות? הם חובת הארץ או חובת הגוף? הרב אומר, מבחינה הלכתית, ארבעת המינים זה חובת הגוף, אבל זה הכי קרוב לחובת הארץ, נכון? בעצם, ארבעת המינים, התורה אומרת, קח מאדמת הארץ, קח מאדמתך, כן? ותביא לקדוש ברוך הוא. כן? תביא אליו, וסמכתם לפני השם אלוקכם שבעת ימים. זה מה שהתורה אומרת. עכשיו, נכון, חובת הגוף, כן? גם בחוץ לארץ. יכול להיות שגם מה שחזל למדו, ולקחתם לכם משלכם, לגבי ארבעת המינים, קשור לאותו יסוד עצמו, זה יסוד שאנחנו מכירים מביקורים, כן, שצריך להיות שלך, מצוות אחרות, שאדם מביא, אדם יכול להביא מקרקע שלו, להביא דברים שהוא צריך להביא לקדוש ברוך, מסר שני, דברים, כן, דברים דומים לכך, שאדם מביא להשם. יכול להיות שזה גם קשור, אתה צריך להביא משלך, אז נכון, כאן אפשר לקנות, זה לא צריך את אדמה שלך, אתה יכול לקנות, אבל אולי ביסוד זה גם קשור, דבר, לקחתם לכם משלכם, היינו מפרי אדמתכם. אז גם אם חזל מרחיבים, בעצם הם אומרים, יש כאן משהו שבא מן האדמה, עובר דרך האדם, ומגיע לקדוש ברוך. כשאנחנו קוראים את הפרשיות האחרות, כן, של סוכה, אנחנו מוצאים שהתורה מגדירה את חג הסוכות כחג האסיף. למשל, ייזכר בספר דברים, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, באוספך מגורנך ומעקבך, ושמחת בחגיך, אתה ובנך וכו', והיית אך שמח. כן, בכל אשר ברכה השם אלוקיך, בכל תבואתך, בכל מעשי ידיך, והיית אך שמח. כלומר, במה אתה שמח? אתה שמח באסיף. בעצם נראה, נפרש את זה בצורה מדקת, בעצם נראה שמצוות ארבעת המינים היא סוג של תמצית של הרעיון של שמחת האדם באסיף. או אם נבאר את זה אחרת, בעצם מה קורה כאן? שאומרת התורה לאדם ישראל, כשמגיע זמן האסיף, חג הסוכות, כלומר כשנגמרת השנה, ואדם מתבונן בכל מעשי ידיו, בכל הברכה שבירך אותו השם, החקלאי, בברכה שברך אותו השם באדמה, וכמובן שבארץ ישראל זו המשמעות העיקרית, אבל בואו בימינו אפשר גם להרחיב, תועדית לכם, התורה גם אומרת בכל מעשה ידיך, בספר דברים כתוב בכל מעשה ידיך, הוא מתבונן בכל מה שנתן לו השם, אומרת לו התורה כך, כך מן המייצג, פרי ועץ ושיח וריח וכו' וכו', כך משהו מייצג, איזה משהו מייצג מכל מה שהאדמה נותנת, ותביא לקדוש ברוך הוא. מה המשמעות של הקריאה הזאת, כמו מצוות אחרות דומות? זה נראה בספר דברים מאוד מאוד ברור. יש לאדם ברכה במעשה ידיו, השם נותן לו כוח לעשות חיל, השם נותן לו כוח לאבד את האדמה, לבנות. בדור שלנו, טכנולוגיה ומדע ומחרשות והייטק ומה שאנחנו רוצים. אין וכו'. יש לאדם ביטחון בארץ. אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתה מסיים את הפעולה שלך, בוא אליי ותשמח במעשה ידיך לפניי, איתי. וסמכתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים, כן? כאילו אתה מביא לקדוש ברוך הוא ומחזיר אליך, כן? המוליך הוא מביא, כן, התנועה הזאת, אתה נותן לקדוש ברוך הוא, ומחזיר אליך, זה שייך אליך, וזה שייך לקדוש ברוך הוא, זה בא ממנו וזה שלך. אדם שמח במעשה ידיו, הוא שמח בשמחת הארץ. זו שמחה של האדם בן הבית, אדם שיש לו ביטחון, האדם שיש לו ארץ, האדם שהקדוש ברוך הוא ברך אותו, האדם הארץ ישראלי, בוא נדבר בשפה אקטואלית, האדם הציוני, האדם שהגיע לארץ, וסידר אותה, וקבע את גבולותיה, ויש לו שדות, ויש לו כלים, ויש לו אסמים, ויש לו בתי חרושת, ויש לו ביטחון בקיום שלו וכולי, והוא בא לקדוש ברוך הוא עם משהו מתוך זה, ואומר לו, ריבונו של עולם, תודה, מודה אני לפניך, שמח אני איתך ביבול שלי. הוא מעלה את הביטחון הארצי, את השפע, את מה שנתן לו השם, אל השם. סוכה, ואני ממש ממש מתמצת, ודילגתי על השבתון, אני לא שכחתי, רק דילגתי, אפשר בפעם אחרת, אין לנו זמן, על המשמעות של המושג הזה כאן, הבטחתי ולא קיימתי, אבל אני רוצה להתמקד, ושאר קרוב לזמן, אני אקח אולי עוד שתי דקות, סוכה
שהתורה אומרת, כי בסוכות הושבתי אתכם בארץ מצרים, היא שולחת אותנו למקום אחר. היא שולחת אותנו לסוכות שהשם הושיב אותנו בארץ מצרים, פשוטו של מקרא, לפני רבי עזר. אני אומר, כמו שרבי עקיבא אומר, סוכות ממש, זה לשלוח אותנו אל חוויית המדבר, אל חוויה של עריות, אל אדם תלוש, אל אדם חסר ביטחון. במדבר לא היה ביטחון, ולא היה קבע, ולא היה יבול, ואדם לא ידע מה יהיה מחר, כמו שהתורה מתארת בצורה מאוד מאוד חריפה בפרק ח' של ספר דברים, בלשון, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך, ויענך, ויריבך, ויאכילך את המן, וכו' וכו', ואחר כך נחש, שרף, והקרב, וצמאון אשר מים, והמן, כי לא על הלחם לבדו, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. כלומר, זו חוויה של אדם שנמצא בסביבה, סביבה של מציאות, שאין לו אף מרכיב של קבע. מה יוצר קבע? בואו נחשוב רגע, בשפה קיומית או בשפה פילוסופית, בית, ראשי תיבות, אני מציע בשביל השיעור, ביטחון, יציבות ותכנון. יש בית פיזי, בית פיזי נותן לנו תחושה של ביטחון, נותן לנו תחושה של קבע, אבל זה לא רק הבית. מה נותן לאדם תחושה של ביתיות? יש לו מקום בעולם, יש לו יציבות בעולם וכו'. זה שיש לו משהו שמגן עליו, הוא שמור, זה הביטחון, כן? זה הבית של הבית. יש לו יציבות, כלומר הוא יודע מה יש היום, ומה יש מחר, העולם עובד בצורה מסודרת, כן? יש דברים קורים בתוך איזה מעגליות, כן? הוא יודע מה היה אתמול, מה יש היום, מה יהיה מחר. והטף של הבית, זאת היכולת לתכנן, להסתכל קדימה ולהגיד, עוד 3 חודשים, אני אכתוף את הפירות, ועוד 6 חודשים, המיזם ייגמר, ואני יוצא לשוק עם, הנפקה חדשה, לא יודע, משהו מעין זה. אדם יכול לתכנן, הוא חוסך, הוא עוגר, כולי. בית, מסמל, בתודעה של אדם, מסמן את תודעת הקבע, ביטחון, הגנה, יציבות, והיכולת לתכנן. המדבר, המדבר של העריות, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, מסמן בדיוק את ההפך. לצאת לסוכה לדעת רבא ואביי, פירושו של דבר זה לוותר על הבית, על 3 האותיות האלה, הבית של הביטחון, היות של היציבות, והתו של התכנון למרחב שבו אין לך את זה, כמו שהיית במדבר. הייתה תקופה כזאת. איזה נוסטלגיה זאת, כאילו נוסטלגיה של סבל, נוסטלגיה של איזה אדם רוצה להיות ככה, הקדוש ברוך הוא לקח אותנו לארץ ישראל, לא כדי שנהיה במדבר, ברור. הוא רצה שנצא מהמצב של חוסר ביטחון וחוסר יציבות, ואי יכולת לתכנן, ואתה לא יודע אם מחר יהיה אוכל, לא יהיה אוכל, ואיפה תגור, ואיפה תניח את ראשך וכו', אתה לא יודע, אין לך מושג, אני אעלה, אני ארד, זה יקרה, זה לא יקרה, למקום שיש לנו ביטחון, הוא רצה לנטוע אותנו בארץ, בוודאי שכך הוא רצה. חג הסוכות הוא נוסטלגיה מוזרה, הוא הזכרות מוזרה. אבל הזכרות שיש לה משמעות עמוקה לקיום של האדם. עד רבה, כשרב אביי אומרים סוכה דירת הרי באינן, הם מציעים לנו סדק בתודעת הבית. לא כי תודעת הבית היא לא נכונה ולא טובה. לא כי לבוא לארץ ישראל עם עוז ציוני של לייצר מקום בטוח, לייצר מקום יציב, לייצר מקום שיש בו מערכת מתוכננת, ולחיות חיים כאלה זה רע, זה טוב. אבל הטוב הזה יכול לכלוא את האדם בתוך עצמו. האדם יכול להיקלה בתוך הבית שלו או בתוך תודעת הבית שלו. וחזרה אל מצב הסוכה היא חזרה אל מצב שבו כל זה לא היה, אבל הייתה צורה אחרת של קיום. התורה בפרק ח' של דברים אומרת, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם, ולומדי הדף היומי, למדו לפני כמה ימים, גמרא נפלאה בעירובין, שאומרת שמי שגר, אנשים שגרים בתוך צריפים, גם אם יש הרבה צריפים באותו מקום, צריפים זה כמו סוכות, אותו דבר. דירת הרי, אז אין לזה מעמד של עיר, של יישוב קבע, אלא מודדים לכל אחד 2,000 אמה מהצריף שלו. אף על פי שהרבה בתים, 3 חצרות, כל אחד 2 בתים, מספיק, זה כבר עיר. אבל 1,000,000 צריפים, זה כל אחד גר לבד. למה? אין ביטחון, אין קביעות. שואלת הגמרא, מה תגיד על המדבר? והגמרא מוכיחה שבמדבר בהכרח היו צריכים ללכת 3 פרסאות כדי לעשות צרכיהם וכולי, שמוכחה מורכבת, בהכרח היו יוצאים מחוץ לתחום גם בשבת, מה תגיד על המדבר? אומרת, במדבר היה קבע, אף על פי שגרו בסוכות, גרו בצריפים. למה היה קבע? על פי השם יחנו, על פי השם יישאו. יש תודעת קבע אחר, תודעת ביטחון אחרת, ביתיות אחרת. יש ביתיות של האדם שנוצרת בארץ, בהגנה, בביטחון, ביציבות, בתכנון, במדע, ברציונליות, כן, הרבה מאוד תכונות אנושיות, ויש תודעת ביטחון שהיא על פי השם, על מוצא פי השם, שהיא אחרת לגמרי, שדווקא העריות של החיים מאפשרת להרגיש אותה, מאפשרת להיות בה. ונכון,
בתודעה הזאת אתה לא יודע מה יהיה מחר. בתודעה הזאת אתה לא יודע איפה תגור. אתה לא יודע אם יהיה גשם או שמש, נחש, שרף והקרב. אבל העובדה שאתה קשור לקדוש ברוך הוא, העובדה שאתה הולך על פיו, על פי השם יחנו שאתה חי, על מוצא פי השם, מאפשרת לך ביטחון וקבע נפשי מסוג אחר. סוכות מזמין אותנו לחזור לקביעות הזאת. זה רב ליעזר של ענני הכבוד שמתכתב עם רבי עקיבא, של הסוכות ממש. תודעת העריות של הקיום מתכתבת עם הביתיות של ענני הכבוד, שהיא ביתיות מסוג אחר, לא ביתיות אנושית רגילה, של רציונליות, של קבע, של ביטחון, של הגנה, של מדינה, של פוליטיקה, ביתיות אחרת. הסוכה מזמינה אותנו לסדוק את תודעת הביתיות הרגילה כדי שהיא לא תכלה אותנו, כדי שהיא לא תאיים עלינו. בלשון התורה הפשוטה, גאווה. כן, ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך. אבל אולי בשפה הקיומית שלנו, אפילו בלי גאווה, גם אם האדם לא מרגיש גאווה, אבל הוא סגור בתוך הבית. הוא כבר הכל יודע, הוא כבר בטוח בהכל, כבר הכל מתוכנן, הוא לא יכול לעשות שינוי, הוא לא יכול לפרוץ פריצת דרך, הוא לא יכול לאפשר לעצמו תנועה, הוא לא יכול להתקשר לשמיים, כי הוא סגור בתוך הבית. צא לסוכה, תסתכל לשמיים. יש שמיים בעולם, כן? צא לסוכה ותחבר את עצמך בדרך של קבע למעלה, ולא למטה. אם מצוות הסוכה נוגעת בנו, פוגשת אותנו, היא מצליחה להפעיל את השריר הדתי הזה שהוא הרי במובן הקיומי, אבל הוא יכול לייצר קביעות וביטחון, ביטחון אלוקי, כן, במובן אחר, היא יכולה להחזיר אותנו לתוך הבית, בלי שביתנו יהפוך להיות ממבצרנו לכלענו, כלוב שזהב, כמו שנוהגים לומר, אלא שהוא ימשיך להיות מקום שגם מספק ביתיות וביטחון ותחושת קבע. ארץ ישראל צריכה להיות כזאת, אבל משאיר אותנו עם אותה תודעה רוחנית של אפשרות שינוי, התחלה, לך לך, שמיעת דבר השם, לעשות דבר אחר עם מה שתכננו ביום הקודם. כלומר, משאיר אותנו בבת אחת גם מחוברים לקרקע, אבל גם מחוברים לשמיים. מועדים לשמחה.